דנק של רולי, עוד למשל קינג, תראה מי שומר על קינג, ג'ורנו עכשיו, במקום שהוא ימסור לו, איכשהו... הגיעה העזרה של סגב, קרביץ, נותן כדור נהדר. מעביר את זה, אולקינס, פנוי, אולקינס קולע. אולקינס, סגב חוסם לו, אולקינס הולך חזק על מלמד ושם. למגורל יש 12 נקודות. לווייטל, שלשה ראשונה היום. או את בייטמון, שעולה ל5, אבל... להיכנס על ניבו זה כמובן סיפור אחר לגמרי, והנה. גוש יותר מדי בליגה שלנו. הנה אחד הקשוחים, אולקינס, עם הפאול. מחטיא, כדור חוזר בהתקפה למנצי, רושם דאבל של 20-10, אולקינס שם את יכולות לעלות לה בזריקות עונשין יקרות בדקות האחרונות. מה גם שנס ציונה, כל מה שהיא עושה. יכול לשחרר זריקה, בקושי הצליח לשחרר מסירה, אולקינס חופר את דרכו. סגב, עכשיו צריך לזרוק, אולקינס מרים! אולקינס! לא מרחק. מפגש אחרון בין שתי הקבוצות. בן משה, אולקינס לבד לשלושה מהפינה בפנים. רק הוא שם את הניסיון הזה, ובצד השני אולקינס, זה ספק צעדים, אבל סלווה. אולקינס, לוקח את ג'ורדן כהן כל הדרך לצד. הולך מהר קדימה את אולקינס, מול טאקר, סטה. יינסי לא מסתכל על הטבעת, שוב סוף שעון, אולקינס מרים שלשה, אולקינס! מספר 4 על הגב, שמוצא את מספר 1 על הגב, והנה השלשה השנייה, אולקינס ונס ציונה, עם הפיקנרול הגבוה דרך סגב. מרים את השלשה, סוף סוף, שלשה הראשונה. נותן את הכדור הזה יפה לווייטד, משאיר את המגן שלו מאחוריו. יד רכה. שמתי לב שהוא שיחק בזה. אולקינס, כל הדרך! אולקינס! הדברים האלה שאנחנו רואים מהפועל תל אביב לאורך העונה הזאת, הם בערך הכי צהובים שיש. אל תספר שם. אולקינס בעצם צריך להיזהר עם החסימות האלה. אולקינס מחפש נקודות ראשונות בשעה טוב. ירושלים ב-33%. אולקינס רוצה להחזיר, מחזיר! אולקינס מקבל בחילוף את בינגאם, זה אומר שיש לו 2 מטר והוא מנצל קצ'ן שוט, מחטיא, נס ציונה עם עוד קצת זמן, אולקינס על הבאזר, כמעט מהחצי, בפנים! הוציא את זה לווייטד, גם נופל שם על השלטים, אבל גם הוא בסדר, גם אולקינס בסדר. אולקינס, עוד בלי סל אחד ברבע השלישי, שט ואולי הבא. אבל המילטון לא מצליח לעבור את השחקן שלו. אולקינס, הידיים הבטוחות של נס ציונה בהתקפות האחרונות, גם עכשיו. קבוצה לאזורית, גם בהפועל חיפה הייתה לו אזורית מעניינת מאוד, איזה כוח יש להם ללכת. אולקינס, כך זריקה קשה מעל בלאט, רק אמסלם על הפרקט עכשיו. אולקינס, חודר, כך זריקה קשה מדי, אבל... הרצת גם כתומה, ואולקינס ביורו סטפ! זה עם הנעיצה שלהם! ואולקינס על אמסלם, אמסלם מצליח לשמור אותו, אבל זה נסה להיכנס, שוב סגב מסתובב, מוציא החוצה ל3, הנה זה מגעת מבולבלת, 6 מ-20 מהצדה, בצד השני אולקינס עם עוד עיבוד כדור, קרביץ שוב שולח קדימה, הפעם את אולקינס עם סל ועבירה. קרביץ לוקח, לצד השני, מגיע אולקינס עד הסוף עם הכוח של הכתומים. עוד ניסיון, אולקינס לא לוקח את זה, עכשיו מנסה, וגם את... מחפש אופציות, זה את אולקינס. אולקינס עם החדירה, עם הפלוטר. ל3. מדויק. יון סגב נותן את זה לאולקינס! שיט! לאן תלך? לאן? אולקינס לשלשה! אולקינס! זה לא היה מקום שהיה נעים לחיות בו בתחילת כל האירועים. באמת? הזאת, אולקינס, סוף שעון, כל הדרך אל עליה. אולקינס, מגן שלו מאחוריו. אולקינס מנסה להיכנס על אריאל, נותן לו גוף, והוא שם שתי... נס ציונה תנסה לרוץ, אולקינס עם כל הכוח שלו. כתוב בן משה מנסה, פלוטר לא הולך, ואת הריבאונד. חשב לרגע על שלשה ויתר, מעדיף להיכנס פנימה בכוח, הכוח ולהניח! ג'אמפ של ווייטד ואולקינס, אחרי שהחתים עם מיליסט בעלילה. ברוב חדשות חמות. נראה די רגוע, גם אפשר לראות שהשחקנים מאוד כועסים עליו. והנה אולקינס יוצא קדימה, נותן לקרביץ, מחזיר לאולקינס, בבקשה! זה אולקינס בחדירה, סרט זה לבן משה. עדיין חוסר ביטחון, עדיין אלמנטים
למשל עכשיו הוא היה צריך לקחת את הזריקה. רוצה לנצח יותר, מדבר חסינה לתקוף את הטבעת. משחק מהיר, ספייסינג בהתקפה, ממש כמו ש... זה טווח טוב, אבל גם זה בחוץ, והולקינס עכשיו ינסה לייצר נקודות במעבר עם אלי הוא פתיר! למסור פנימה להולקינס, שמחזיר לשגב עם הדנק. והנה, נס ציונה כאילו יצא אחרת מחדר ההלבשה. הולקינס מרים את זה, שוב מגיע להולקינס. נותן כדור יפה מאוד, ווייטהד. הולקינס הגיע שבועיים אחורה. טד, רביץ, לא לוקח את הזריקה, הולקינס, לצד השני, וזה... ברחוב קינג ג'ורג'. חד משמעית, זה משהו שאני הולך תלמד על לצייץ זה. גם. הולקינס איזה כדור! זה לשלוש בדרך הטבע, אבל כן, כשהוא מקבל כדור כזה מבולדווין. מצד שני קשה לו לעצור אותו להולקינס. הוא רואה שם את צוף בן משה לבד. הולקינס, שוב הפוסט-אפ הזה, הספידי סמית עושה עליו את הספין, מוצא את השחקן החופשי לשלשה, זה קינג! עם כדור חוזר של הולקינס, נותן את זה לקינג, במעבר, רים עליה, בשנה זה יסתיים בנקודות קלות. הפעם לא, כי הולקינס חסם, והנה הולקינס לבויקינס. לידיים של הולקינס, ויאנסינג את ציפור עם הדם! אחד של הזריקה, אחד של השנייה של השלישית. כדור הולך להולקינס, כדור אחד, עוד מסירה לקרביץ, עוד ניסיון לשלשה, הפעם! ומוסר קטנה מצוינת למיינסי עם סלווה. כדורסל הישראלי, ובושה וחרפה שגרמו לזה שהמשחק יתקיים, ובושה וחרפה לנס ציונה בכלל, שהם שיתפו פעולה ולא הבינו את המציאות. מנפורד שמחזיר לאנגולה. הולקינס לוחץ את מנפורד, מצליח לחטוף את אנגולה כמובן, מצליח לחטוף לו, ובצד השני הולקינס על גינת סלווה סטיבנס פליי שלו, מסירה לא טובה, חטיפה של הולקינס! מה עושה ג'ורדן קולבין? מסתבך שם, ובעיקר מאבד בן משה פנוי בשביל לסיים את ההתקפה הזאת בלאב. בהתחלה, כדור יוצא, ונס ציונה לוקחת את זה, שוב הולקינס עד הסוף, 2 קלות. תימור בצד השני לגינת, נחסם על ידי הולקינס. לוקח את הזריקה, אדם אריאל קצר, פוגע בטבעת, נשאר אבל של רמת גן. אריאל גם מקבל עוד בלוק, ויש צעדים. פה בתוך הצבע, ספידי סמית לבד, נחסם שם. במיוחד 1 מ-6 מהשדה, ריבאונד ואסיסט. זאת התרומה של אלכס המילטון בינתיים. ואף לכל ריבאונד התקפה, זה התפקיד שלך. אינו, לא מצליח לעבור שם את הולקינס. מחפש את זבלין, אבל הולקינס חוט שקר, שם שם 2 שחקנים, מקפיץ אותם, מוציא לבורדיון, אבל הולקינס היה... מבחינת אינטליגנציה שלו. ושני אנשים אחרים בצבע. סטון הולך לסל נעצר, להוסיף הרבה מאוד דברים שהם מעבר לכדורסל בהתקפה.